בכל יום שאני יוצא מהבית ומגיע לבית הספר, אני מרגיש שאני מגיע לבית. אני שמח לראות את הבנות, אני שמח לראות את המורות, שמח לראות את האווירה בבית הספר, את הנעימות שמתרחשת כאן בבית הספר. הצוות שלי הוא כמו סיירת מטכ"ל. זה צוות שהוא מאוד מאוד מכוון, מאוד מסור, מאוד אכפת לו. התחושה שהכנסנו כאן במשך השנים במסגרת החינוך האישי, הביאה את כל המורות להרגיש שכל תלמידה ותלמידה היא כמו הבת שלהם. אני מחנכת שנה ראשונה שלי. אני לא חשבתי שאני אוהבת את התלמידות עד כדי כך. זה מה שאני מרגישה. אם יש לך בעיה או משהו כזה, אז אתה יכול כאילו ללכת למורה בלי שום בעיה ולשאול אותה וזה, והיא תייעץ לך או תגיד לך את הדבר הכי נכון לפי דעתי. מורות מקיימות פעמיים בשבוע מעגל שיח עם כלל הבנות, מדברים שם על נושאים חברתיים, רגשיים. חשוב לי שיהיה את השיעור מלב אליו, כי זה שיעור שאני יכולה לשתף את כל הכיתה ברגשות שלי ובכל הדברים שמסביבי, וזה יישמר בתוך המעגל וזה לא יצא החוצה. יש לנו מבצע חברה מזמינה חברה, זה שבנות מזמינות הן חברות, ושם אנחנו משחקות איתה, אנחנו עופות איתה, אנחנו צוות, אנחנו עושות כל מיני פעילויות כיפיות. אני מאוד אוהבת את הארגון הזה של מועצת תלמידות. מאז שאני נמצאת במועצת תלמידות, אז גם הציונים שלי יותר טובים. לדעתי מועצת תלמידות זה דבר מאוד חשוב בבית הספר, כי זה נותן לנו, לתלמידות, להרגיש גם שייכות וגם להביע דעה, ובגלל זה בוחרים אותנו בדרך דמוקרטית. כל תלמידה באה ומצביעה בקלפי מיוחד, וזה נורא יפה לדעתי. מנשבות סביב, כשהלב נפתח אז הוא יכול להקשיב, תקשיב לעצמך, תקשיב ללב שלך. עשיתם לנו שמחה מאוד מאוד גדולה, תודה רבה לכם. זכיתי שכיתה ג' בנות, מלחשון בנות, מגיעות אליי לגן אחת לחודש בערך ומעבירות פעילות לילדים. הילדים בגן, כשאני מספרת להם שנחשון בנות מגיעות אלינו, הם בעננים, הם מחכים לזה בקוצר רוח. נכנסים לבית ספר, יש אנרגיות חיוביות. כולם חיוך, המורים, התלמידות, והאווירה הזאת משפיעה על הכל, גם על הלימודים, גם על התוצאות. הקשר עם ההורים של כל צוות בית הספר הוא קשר מאוד חזק, מאוד חם. יש אינטראקציה, ההורים גם נהנים לבוא, ויש פרויקטים מיוחדים שההורים עוזרים בהם. שוב קחתן זה בעצם שבנות וכל מי שרוצה מביא חפצים. אנחנו לוקחות את כל החפצים ועושות מהן מחירה במחירים מוזלים, ועם הכסף שאנחנו מרוויחות מזה, אנחנו תורמות לשיפור בית ספר. רוחות טובות עוד מנשבות סביב, כשהלב נהיה יכול להקשיב, רוחות טובות עוד מנשבות סביב, תקשיב לעצמך, תקשיב ללב שלך. בבית ספר מגיעה אוכלוסייה משכבות סוציו-אקונומיות מגוונות.
והמטרה שלנו היא לתת מענה לימודי ורגשי לכל אחת ואחת מהבנות. כי המערכת עצמה בנויה מתחומים שונים ומאפשרת לכל תלמידה למצוא את המקומות שבהם היא טובה ולהתפתח שם. אני אוהבת בבית ספר את ההפסקה פעילה בגלל שבהפסקה פעילה יש מגוון רחב יותר של פעילויות. יש לנו שיעורים כיפים, אנחנו לא כל הזמן לומדות, יש לנו כאן דרמה, יש לנו כאן מחול, יש לנו כאן ספורט, אז גורם לנו לבוא בכיף לבית ספר. שלום, בוקר טוב. אנחנו רוצים לראות אתכם שרות בכיף. בואו נראה איך אתם שומעים את השיר השבועי. כל שבוע מלמדים אותנו שיר. שיר ישן. וגם בבית לפעמים אני שרה עם אמא שלי, שירים שהיא מכירה. וזה ממש כיף להרגיש שאני מכירה את כל השירים שלך. כי אני חושבת, אני לומדת עוד דברים. אני הולכת ללמוד, אני הולכת לעשות פעילויות. כדי לתת מענה לאינטליגנציות מרובות של תלמידות, אז אנחנו נותנים להם להתנסות, מאפשרים להם ללמוד גם במגוון נושאים נוספים. אז יש לנו פה חוגי השרה, בעלי חיים, קרמיקה, קומיקס, וכמובן בתוך מערך השיעורים הרגיל שלנו. ביום ראשון אני תמיד שמחה להגיע בגלל שיש לנו משחקי חשיבה בשיעור השלישי, ואני נהנית מזה. בהתחלה לא ידעתי כל כך דברים על חיות, ורציתי לדעת קצת. אחרי שיעור חיות אני מרגישה שזה משפר לי את ההרגשה לפחד מחיות. פעם בשבוע אנחנו הולכות לחממה ולוקחות כלי עבודה, אנחנו שותלות כל מיני צמחים. זה כיף לעבוד באדמה, זה עושה הרגשה טובה. אנחנו עושות כל מיני יצירות, וזה עושה אותך יותר אומנותי כזה, וכיף לעשות כל מיני דברים אומנותיים. אנחנו לומדים על כל הדברים במחשב, על מה לוחצים כדי להוריד את זה למטה, ואיך לעשות דברים במחשב. ואז ככה שאני חוזרת הביתה, אז אני יודעת מה לעשות, איך להפעיל את זה. יש לנו בבית ספר שיעור מחול. לדעתי הוא שיעור מיוחד. הוא שיעור שעוזר לך להביא את הרגשות שלך ומרגיע אותך. כל שבוע זוג או שלישייה עושות ריקוד. ומראות היצירתיות שלהם, לכל אחת יש יצירתיות מיוחדת משלה. ישבנו כמה חודשים בחשיבה של מה אנחנו עושים עם התפילה, איך אנחנו מעלים את זה למקום יותר גבוה. חשבנו על 4 קבוצות של תפילה. בחרתי נבין ונתחבר, והמורה הסבירה כל קטע, ואני הכי אהבתי את 18,
שאנחנו כל יום אומרות את זה, וכאילו עכשיו סוף סוף מסביר. אני הייתי בתפילת יומן אישי, זה גרם לי להתפלל יותר בכוונה. אני בחרתי בסגנון חסידי, זה עזר לי גם להתפלל, כי אני אהבתי להתפלל, אז אני התפללתי יותר בכוונה. לקראת הימים הנוראים הלכנו לקבר של הרב קוק והרב צבי יהודה זכרונם לברכה. אנחנו התפללנו ואחר כך הלכנו כאילו לכותל ושרנו שם כל השכבה, ובאמת זה היה ממש ממש מרגש. כשאנחנו מלמדים, במיוחד הרב אלישיב ואני, זה שיעורים שאין בהם משימות וגם אין בהם מבחנים. שיעורים שאנחנו נכנסים ומספרים את סיפורי התורה, ובאווירה אחרת, באווירה שמחה, בהצגות, בכל מיני צורות, בפגישה עם המתיקות של התורה. בכל יום שישי אנחנו, שהרבנים עושים לנו הצגה וגם אנחנו משתתפות, וזה מאוד כיף לראות איך הם מציגים, והם עושים לנו כל מיני דברים חשובים על פרשת השבוע, שנדע. קוראים בחומש פרק או שתיים או פרק שלם, ואנחנו מקבלים חוברות ודברים כאלה שאנחנו יכולים לכתוב בהם, וזה גם מפתח לנו את הראש, שאנחנו לומדים על התורה ועל אברהם אבינו, על יצחק וכל הדורות. יש לנו נושא שנתי שאנחנו לומדים אחרי התפילה, שנה זה בנושא שבת, חוברת שבבית הספר הוצאנו, שיש שם הלכה יומית, כל יום אחרי התפילה לומדים איזושהי הלכה, והחוברת הזאת היא גם אלבום.